מרוקו שלי, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. רוצים טיולים מאורגנים? טיולי VIP? הגעתם אל המקום הנכון. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מסע גיאוגרפי, תרבותי ומרתק במרחבי הסהרה, קניוני הטודרה ולאורך הרי האטלס. ביקור בערי מלכות, כפרי דייגים, מפגש של חושים, ריחות, צבעים וצלילים בשווקים הססגוניים. וכמובן השמחה, המסורת, האומנות והאוכל המרוקאי הביתי. כל אלה ביחד עם טיולי גמלים, סיורי ג'יפים ומלונות מפוארים. בואו איתי לטיול במרוקו שלי. לקבלת תוכנית ופרטים נוספים תנו עוד היום. דוד אנקווה, 050-8511-076 www.mroc.koral.co.il. להתראות בטיול. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מרוקו שלי, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. רוצים טיולים מאורגנים? טיולי VIP? הגעתם אל המקום הנכון. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מסע גיאוגרפי, תרבותי ומרתק במרחבי הסהרה, קניוני הטודרה ולאורך הרי האטלס. ביקור בערי מלכות, כפרי דייגים, מפגש של חושים, ריחות, צבעים וצלילים בשווקים הססגוניים. וכמובן השמחה, המסורת, האומנות והאוכל המרוקאי הביתי. כל אלה ביחד עם טיולי גמלים, סיורי ג'יפים ומלונות מפוארים. בואו איתי לטיול במרוקו שלי. לקבלת תוכנית ופרטים נוספים תנו עוד היום. דוד אנקווה, 050-8511-076 www.mroc.koral.co.il. להתראות בטיול. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מרוקו שלי, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. רוצים טיולים מאורגנים? טיולי VIP? הגעתם אל המקום הנכון. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מסע גיאוגרפי, תרבותי ומרתק במרחבי הסהרה, קניוני הטודרה ולאורך הרי האטלס. ביקור בערי מלכות, כפרי דייגים, מפגש של חושים, ריחות, צבעים וצלילים בשווקים הססגוניים. וכמובן השמחה, המסורת, האומנות והאוכל המרוקאי הביתי. כל אלה ביחד עם טיולי גמלים, סיורי ג'יפים ומלונות מפוארים. בואו איתי לטיול במרוקו שלי. לקבלת תוכנית ופרטים נוספים תנו עוד היום. דוד אנקווה, 050-8511-076 www.mroc.koral.co.il. להתראות בטיול. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מרוקו שלי, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. רוצים טיולים מאורגנים? טיולי VIP? הגעתם אל המקום הנכון. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מסע גיאוגרפי, תרבותי ומרתק במרחבי הסהרה, קניוני הטודרה ולאורך הרי האטלס. ביקור בערי מלכות, כפרי דייגים, מפגש של חושים, ריחות, צבעים וצלילים בשווקים הססגוניים. וכמובן השמחה, המסורת, האומנות והאוכל המרוקאי הביתי. כל אלה ביחד עם טיולי גמלים, סיורי ג'יפים ומלונות מפוארים. בואו איתי לטיול במרוקו שלי. לקבלת תוכנית ופרטים נוספים תנו עוד היום. דוד אנקווה, 050-8511-076 www.mroc.koral.co.il. להתראות בטיול. דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מרוקו שלי, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. רוצים טיולים מאורגנים? טיולי VIP? הגעתם אל המקום הנכון.
דוד אנקווה, המדריך שלכם למרוקו. מסע גיאוגרפי